TDK Lambda, innovating reliable power. חברת TDK Lambda ישראל, עד אוקטובר 2010 עדיין נמיק Lambda ישראל, היא חברה ישראלית המתמחה בפיתוח, ייצור ושיווק ספקי כוח כבר 30 שנה. ל-TDK Lambda ישראל יש מרכזי פיתוח וייצור בישראל, יפן, אנגליה, ארצות הברית וסין. TDK Lambda ישראל היא חברה ישראלית בבעלות TDK Lambda היפנית, ומיישמת תהליכים יפניים בפיתוח וייצור. את המפעל של TDK Lambda ישראל בחרנו למקם בחרמיאל, אזור מועדף א', ואנו מעסיקים כיום כ-150 עובדים. הלקוחות שלנו נהנים מהיקף תמיכה חסר תקדים, בין אם בתמיכה טכנית, בליווי בתהליכי תקינה, בגישה ישירה למקורות מידע, בשירות לקוחות ומחירות, וב-R&D קרוב, עם תמיכה מיידית בחומרה ובתוכנה. המפעל שלנו מצויד במכשור מתקדם כחלק מקוד הייצור היפני הקפדני, כגון מכונות SMD לתהליך הייצור, יכולת בדיקתית עצמאית ומקיפה בזמן תהליך הפיתוח, ומכונות X-ray לוידוי תקן ROHS בתהליך ה-QA. חברת TDK Lambda ישראל היא מחברות האלקטרוניקה הראשונות שמייצרת בתקן ה-ROHS ומשתמשת בציוד בדיקה ייחודי להבטחת התאימות לתקן. תקן המקפיד על שמירת איכות הסביבה באמצעות צמצום רכיבים מזהמים בתהליכי הייצור ובמוצרים עצמם. קו המוצרים שלנו מצוי במגוון אפליקציות שונות ובכל תחום. החל מאפליקציות צבאיות, אפליקציות רפואיות, מכונות לייצור ובדיקת מוליכים למחצה, מסכי לד, אפליקציות סולריות, טיפול במים, בדיקות אוטומטיות ATE, מכוני מחקר, מדפסות תעשייתיות, תעשיית הטלקומיוניקיישן ועד לארונות חשמל. ל-TDK Lambda ישראל יש יכולת להתאים את המוצר ללקוח ולמצוא פתרונות חדשניים כוללים, הן בהיבט הטכנולוגי והן בהיבטים מסחריים, תוך הקפדה על נעלי איכות יפנים שנקבעו על ידי חברת האם TDK Lambda יפן, עד הרכיב הקטן ביותר. TDK Lambda ישראל מציעה אמינות וניסיון של שנים בתחום ספקי הכוח ומשמשת גב אחראי ומנוסה לחברות בתחילת דרכן ומיזמי סטארט-אפ. תוכלו להתרשם ממגוון המוצרים ולקבל מידע נוסף באתר החברה בכתובת www.tdk-lambda.co.il. TDK Lambda, Innovating Reliable Power.